בים התיכון חיים כ-50 מינים של קרישים, מקרישי ענק שמסנני פלנקטון עד קרישים קטנים שמטילים ביצים. כיוון שהאגן הוא אגן קטן יחסית שמוקף בהרבה מדינות והרבה אנשים, יש לחץ מאוד גבוה של דייג ושל פיתוח על האזור הימי. עקב זה אנחנו רואים הדלדלות באוכלוסיות הקרישים בעשורים האחרונים, עד כדי כך שיותר מ-50% מהמינים נמצאים היום בסכנת הכחדה. בישראל חיים כ-20 מינים של קרישים בים, וכל המינים מוגנים מאז 2005. אנחנו רואים פחות דייג של קרישים, ואנחנו מצפים שיחד עם עבודות שימור שנעשות בארצות מסביב, נתחיל לראות שיפור במצב האוכלוסיות. אבל שיפור כזה חייב לקרות ביחד עם הציבור. צריך לשנות את התדמית של הקרישים ולהראות את החיות המופלאות האלה ששוחות איתנו בים. חשוב לנו במיוחד הקשר עם הצוללים, הדייגים ושאר משתמשי הים שנמצאים בים הכי הרבה שעות. אנחנו חשוב לקבל מהם תצפיות, לשמוע מהם מה קורה, ובמקביל לספר בחזרה על תופעות מעניינות, לחלוק תוצאות מהמחקר ולהסביר על איך אלה לשמור נכון על החיות כשמגיעים איתם במגע. אתם מוזמנים להצטרף אלינו אם אתם רואים קרישים, לדווח גם לקבוצת קרישים בישראל בפייסבוק.